וואלה, מאחור הקלעים יעני, אה? כן. אילן הייטנר, איזה איש. זה הדרך היחידה להשיא את המצלמה, דבר עליו. תבין איזה צניעות, רק מדבר על אילן הייטנר שכתב את חוכמת הבייגל. איך אתה הגעת אגב לכל הסיפור הזה, נאור? תשמע, האמת היא, אני זרקתי שקיות מים עם אילן הייטנר בראשונים 39, ולא היינו חברים מי יודע מה טובים, רק רבים כל הזמן, היה שנתיים מעליי. אפשר לזמזם גם את המוזיקה של עמוד האש עכשיו ברקע. אבל את הקשר עם אילן, ככה, הקשר המחודש שנוצר לפני 6 שנים, הוא התקשר אליי אחרי איזה ספיישל שעשיתי לערוץ 2. האמת, ברגע שהייתי ממש בשיא הלחץ שלי בתחילת עבודה, ופרגן מאוד על, על כל מה שהוא ראה ורצה שניפגש. ובפגישה שנפגשנו, הראה לי כל מיני דברים שהוא כתב, וזה היה למעשה הרפקט הראשוני של חוכמת הבייגלה. אני מאוד מאוד התלהבתי מה שהוא כתב, באמת. ואמרתי לו שהוא חייב לעשות מזה ספר, בכלל שלא התייעץ, פשוט ילך עם זה עד הסוף, כי זה ממש טוב. ראיתי כבר מהטקסטים שהוא הראה לי שמדובר בנושאים שבינו לבינה, שהם הכי מצחיקים שיש. הוא עולה על דקויות מספר אחד, דרך אגב בזכות אילן, אחד הקטעים הטובים שלי בהופעה יצאו לפועל, זה הקטעים ה... אם איך אני אנסח את זה, שהוא חזר פעם מדייט בכיתה י' עם איזה מישהי, שאני לא אגיד את השם שלה, שהיא גרה באזור לא מי יודע מה ברמת השרון. ושאלתי אותו, נו, איך היה איתה? אז הוא אומר, אתה יודע, אם היה בבתים המרוקאים האלה שאתה נכנס, תמיד הסבתא זרוקה בסלון על הספה. איזה משפט שמשקף את הדקויות שהוא יודע לעלות עליהן, כי הוא עולה על דקויות, וזהו, אני מאוד מעריך את מה שהוא עשה. אני חושב שאני... אני רוצה להמליץ לכל אדם שמאמין באיזשהו משהו, באיזושהי דרך מסוימת, ולא תמיד מקבל את הפרגון ואת הלגיטימציה, הוא ממשיך לדבוק במטרה, הוא הולך עם זה עד הסוף, כמו שהוא ידע ללכת עם זה עד הסוף, וגם כולל הקטע של ללכת פתאום באמצע הצלחה, לנסוע לניו יורק 3 חודשים, להתנתק מהכל וללמוד קולנוע כדי לעשות את זה לסרט, שעכשיו בשביל זה אתה מצלם אותי עם קשקש ומבלבל את המוח, ו... ושכל מי שיש לו את הרעיון הזה, ויש לו איזשהו חלום, אז שלא לפחד להגשים אותו, כמה זה נשמע קלישאה. אני מאמין בפרויקט הזה, והפרויקט הזה יצליח. יצליח בגדול, יש לנו פרויקט, מישהו מהפקה, בוריס בקר, בוא כנס. בוריס בקר לעניים, שעכשיו נכנס, הביא לי את הקלטת. אני נידפתי את הבית שלי, בעל כורחי, כי לא יודע לדבר. מה עשו לך שם בבית? בוא נראה. שמע, מה אני אגיד לך? אני, מה לעשות? שמע, מוצאים לי הרבה פעמים שם של חרא של בן אדם וזה. אני בסדר, אני חבר לא רע. תנסה להתקן את זה, אה? מי שרוצה, אתה יודע, ככה להכפיש וזה שיכפיש. אני מנדב את הבית, שזה לא פעם ראשונה שאני גם מנדב את הבית. זה לא פשוט לי, מנדב את הבית, יש פה גם די הרבה אנשים. יש פה הרבה דברים שאני מאוד מאוד מפחד שיקרה להם משהו. אבל שטויות, אני מאמין בפרויקט הזה, זה פרויקט שינצח. חוכמת הבייגלה, זה ספר שמכר למעלה מ-60,000 עותקים. אילן לא יגיד את זה, כי הוא צנוע מדי להגיד את זה, אבל אני אומר את זה בשמו. 60,000 עותקים, שזה בערך 300,000 קוראים שהגיעו לספר הזה, בנושא שהוא...